מאז שה-AI נכנס לחיינו, אנחנו לא מפסיקים להיות מופתעים כל הזמן מהיכולות שלו ומקצב ההתקדמות המטורף, שבו מודלי המכונה, או ה-LLMs, מתקדמים. מצד אחד אנחנו מפארים את היכולות שלהם, נעזרים בהם, חוסכים זמן וכאב ראש על משימות שפעם היו לוקחות לנו המון זמן. מצד שני, מתחילות לצוץ טענות שהיכולות האינטליגנציה שלנו מתנוונות. אנחנו כבר לא משתמשים בו רק לאוטומציות של תהליכים משמימים, אלא ממש כדי לחשוב עבורנו. למעשה, אפילו לפני הצ'אט ודומיו, עוד ב-2011, דיווח הפסיכולוג קיון הי קים, שממצאי המבחן המתוקנן ליצירתיות, שזה כמו מין מבחן IQ רק ליצירתיות, שהציונים הגולמיים במבחן יורדים מדור לדור. כלומר, אנשים נהיים פחות יצירתיים, לפחות בארצות הברית, לעומת הציונים במבחני IQ שעולים משנה לשנה. ובכלל, מה קורה כשמה שהופך אותנו לאנושיים, השפה שלנו והיצירתיות שלנו, מועתקים למכונה שבתורה עושה את זה יותר טוב מאיתנו? אנחנו מנגד קצת מתנוונים, ומה שבפועל מתקבל זה מצב שבו קם הגולם על יוצרו. זה כבר ממש קורה לנגד עינינו. בדיוק בשביל זה רציתי לצאת עם הפודקאסט כדי להתחקות אחר היצירתיות האנושית. בכל פרק אני אראיין אנשים מעוררי השראה שישתפו על התהליכים שלהם עם יצירתיות, ייתנו שיטות להגיע ליצירתיות, ידברו על הערך שלה עבורנו ועבור עצמם. וכן, גם על איך ואיפה נכון לעבוד עם AI כדי להגיע לתוצאות האופטימליות. אז היום הכנו פרק עם יוצר מרתק בתחום הקולנוע. נמצא איתי כאן אמרי מטלון. אמרי מטלון הוא במאי, תסריטאי, קולנוע ומרצה. עבודתיו עוסקות בייצוגים שונים של זהות ישראלית בצל הטראומה. סרטיו זכו בפרסים רבים בפסטיבלי קולנוע בארץ וברחבי העולם. בימים אלה הוא מסיים את העבודה על סרטו החדש מים רבים, עליו זכה לאחרונה בפרסי וייל בלוך לקולנוע. לצד עבודתו הקולנועית, אמרי מרצה לסטורי טלינג באוניברסיטת רייכמן, ומייעץ לתסריטאים בבית ספר סם שפיגל. הוא מלווה חברות עסקיות במציאת הסיפור שלהן, ובכלל כלשונו יחפש תמיד למצוא ולחדד סיפורים, כמו שאדם יחפש תמיד ללטש את זיכרונות ילדותו. קודם כל, ממש תודה שאתה פה איתנו ונותן מהזמן שלך. תודה שהזמנת אותי. אני אשמח לדעת קצת שתספר לנו על עצמך, מתי התחלת ליצור, ומה הביא אותך לזה בעצם. אצלי היצירה התחילה בגיל מאוד צעיר, כממש סוג של רפסודה במים סוערים של ילד עם יכולת ישיבה במקום דלה מאוד, יכולת תנועתית מוגזמת, וזה סוג של היפראקטיביות לא מאובחן או חצי מאובחן. וכבר בגיל מאוד מאוד צעיר, בכיתה ב', הייתה לי מחנכת בשם ציפי, תודה ציפי, אם באיזשהו עולם הפודקאסט הזה יגיע אליה, ששמה לב שרק בשיעורי כתיבה, אז קראו לזה אולי הבאה, אני לא בדיוק זוכר את השם, היום קוראים לזה שפה, רק שם אני בעצם לרגע אחד מצליח לשבת בשקט בכיסא, ולרגע אחד גם רואים עליי הנאה, בזמן שבשאר השיעורים אני מסתובב ללא הפסקה, ובחושי אחדים היא זיהתה שזה מקום בטוח עבורי, מקום שעושה לי טוב, שקט ונחת ועוזר לי להתרכז. והיא הציעה לי, לטובתה כמורה, לייצר יותר שקט בכיתה, ולטובתי כתלמיד, לצלול לתוך עולם שמעניין אותי, לכתוב את מה שקורה בכיתה. זאת אומרת, בכל השיעורים. לא רק בשיעורי הבאה שבהם כולם כותבים, להפוך את זה אצלי לדרך קבע, לתאר את מה שקורה בכיתה, ובעצם ככה נולדו הסיפורים הראשונים שלי. הייתי מסתובב עם מחברת, מתאר חברויות, מתאר שיעורים. לאט לאט זה הפך למשהו שאני עושה בערבים, בלילות, נוסע עם מחברת לכל מקום. ומאז עד היום המילה הכתובה, בעיקר המילה הכתובה, אחר כך נכנס גם העולם הוויזואלי. ומאז המילה הכתובה מלווה אותי, דרך סיפורים, דרך שירים, דרך תסריטים. וואו, מעניין. זה ממש התחיל בילדות. נכון. למה לדעתך אנשים צורכים סרטים באופן כאילו כללי? למה אנשים הולכים לקולנוע? מה מניע אותם לזה? תראי, האומנות שלנו, הקולנוע, כפי שקוראים לה האומנות השביעית, היא אומנות שיש בה איזה דיסוננס. כי היא חיה בשני עולמות דומים ורחוקים ביחד. זאת אומרת, יש סוגים שונים לחלוטין של צריכת של קולנוע. יש אנשים שקולנוע הוא אסקפיזם מבחינתם, הוא אפשרות לברוח מהמציאות, שזה בעצם אולי מדבר על מרבית הצופים. סיפורים גדולים מהחיים, גיבורי על,
קומדיות רומנטיות, כל תחומי המיינסטרים הקולנועי, בעצם הוא פונה לקהל רחב שמבקש דווקא לצאת לרגע מהמציאות. ויש קולנוע שהוא בקצה השני של הסקאלה, שהוא קולנוע אומנותי, ארט-האוס, כמו שזה נקרא, שבעצם מזמין צופים לערער בקיום, לחשוב על תכנים עמוקים יותר ביחס לקיום האנושי, ביחס ליחסים, ביחס למרידה במדינות מסוימות, במשטרים מסוימים. זאת אומרת, קולנוע שהוא עדיין עוסק ברגש, אבל יש בו צדדים מורכבים, מעוררים יותר, אינטלקטואליים יותר, ובעצם זו סקאלה מאוד מאוד רחבה, של סיבות גם בהתאם לזה של למה אנשים הולכים לקולנוע. לצערי, ככל שהזמן עובר, הקולנוע האומנותי הוא הופך לנישה יותר צרה, יותר מצומצמת, גם בארץ וגם בכלל, והסטרימרים למיניהם בעצם מבליטים את הנוכחות של דברים יותר מיינסטרימיים, ונותנים להם מקום בצורה גם מאוד פשוטה, מתוך הבית, ולכן אם יש איזו תנועה כזאת בעולם, אפשר להגיד שהמחט זזה לכיוון המיינסטרים והסרטים הקופתיים, הגדולים, שבעצם מוצאים אנשים מהבית לצורך האסקפיסטי יותר, ואני עוד מאמין שזאת יכול להשתנות. האמת שזה ממש מעניין שאמרת את זה, כי אני לא מזמן אמרתי לבן זוג שלי, כשהיינו יוצאים מסרטים בקולנוע, שפשוט אני מחליטה אם סרט היה ממש טוב, אם אני חושבת עליו אחרי. ואני חושבת שזה מדבר בדיוק על מה שאתה אומר, על התחושה הזאת, זה גרם לי לחשוב, זה לא גרם לי לחשוב. יכול להיות שאני צופה בסרט, כאילו מבחינתי זה האומנות של הקולנוע, מבחינתי אישית, שאם צפיתי בסרט ואין לי מחשבות אחריו, אז יכול להיות שהוא לא היה כל כך אומנותי. ואם אני פתאום מוצאת את עצמי הוגה בו יום ולילה אחרי, אז כנראה שהיה בו משהו שלא שמתי לב בהתחלה. את צודקת, זה קשור גם לאלמנט, לכלי סיפורי מובהק, שהוא בעצם, סיפור תמיד בנוי בין שני כתבים של פלוס ומינוס, שביניהם הגיבור זז, ובין כישלון להצלחה, ובעצם יש תסריטים שהם נותנים פתרונות ותשובות, ואתה יודע אם הגיבור סיים בהצלחה, או סיים בכישלון, והדברים יותר מוחלטים, בעצם הסרט עוסק במתן תשובות, הרבה פעמים זה סרטים שקשורים לתיאור, נגיד של תהליכים דמוגרפיים שקורים בעולם, ואז באיזה דימוי מסוים, מוחלפים המוסלמים ברובוטים וכו'. ויש סוג אחר של סרטים שבעצם מבין שמה שחשוב באומנות זה לשאול את השאלות, שהתשובה היא אולי החלק הפחות מעניין, ולכן הרבה פעמים סרטים כאלה, אני מאוד מפשט את זה כרגע, כן? אני מאוד מצמצם את זה, אבל סרטים כאלה הרבה פעמים אתה נשאר עם שאלה, ולכן אתה גם בחנייה עוד חושב על זה, ובבית אתה, לפני שאתה נרדם, שוב חושב על זה, ובקפה של הבוקר פתאום מקבל איזו זווית נוספת. אז אתה אומר שדווקא הקצוות הפתוחים של הסרט, זה מה שגורם לנו לחשוב על זה יותר? אני חושב שסרט הוא עוסק תמיד בתמה, תמיד יש איזושהי תמה שהיא הרעיון המרכזי של הסיפור, ובסרטים, בהרבה סרטים, יש פתרונות מאוד ברורים ומוחלטים לשאלה שהסרט שואל, ויש סרטים שבהם עצם שאלת השאלה והעלאת הנושא ועצם העובדה שאתה גורם לצופים לערער בסוגיה הזו בחיים הפרטיים שלהם, היא הדבר שנשאר כמשהו מרכזי, ולא דווקא איזו תשובה חותכת. אני בדיוק מסיים סרט עכשיו שהרבה התחבטתי עם הסוף שלו. אני לא אעשה ספוילרים, אבל אני בהחלט אגיד שאני נאמן לזה גם במה שאני עושה. לחלק הזה של כן. הסוג הזה של הסרטים כן. שגורמים לך כן. עכשיו. כן, לא חשבתי משתדל לפחות, משתדל. אתה נראה לי כזה, אומן. באמת, התהליך הזה שמביא אותך לחשוב על הרעיון של הסרט, או התהליך של מה התמה שלך, כמו שציינת מקודם, יש לך צורה מובנית שבה אתה עובד על זה, יש לך איזשהו משהו שמעורר בך השראה, שדרכו אתה נכנס ומתחיל לכתוב? אני אגיד אני חושב שיש המון המון סוגים של איך בן אדם נכנס ליצירה, וגם יש בזה המון קומות. זאת אומרת, יש את הקומה של הרעיון המרכזי, שאצלי זה יכול לבוא מתוך משהו מהחיים, שעובר איזשהו מטמורפוזה מאוד מאוד גדולה. דמות שפגשתי ועניינה אותי, כמו במראות שבורות, הייתה לי חברה שהייתה אוספת טרמפים בלילות כדי להסתכן, וזה היה איזה גרעין שנורא עניין אותי בדמות,
אז סביב זה בניתי סיפור שלם. מי האדם שהכי קשה לו להתמודד עם מצב כזה, אז בניתי לאבא כזה, מאוד דאגן וחרדתי. זאת אומרת, הסיפור נבנה מתוך איזו היכרות, ואז עבר שינוי מוחלט ויצא לגמרי מהחיים. במים רבים, אז שמעתי סיפור מחברה שאני עובד איתה על זוג שהכיר במין בית חולים שיקומי, והם אחד פלסטיני והשנייה יהודייה, וזה עורר אצלי המון שאלות, ונולד מזה משהו, שוב, בטייק אוף מאוד מאוד רחוק של המציאות. אז זה יכול לנבוע משם, אבל זה רק הגרעין המרכזי של משהו תופס אותך בבטן, ואומר לך, יש פה סיפור. אחר כך יש עוד המון המון רבדים של מאיפה אתה לוקח את ההשראות, או מאיפה אתה הופך את עצמך לאדם כותב, איך אתה בונה מול עצמך את המערכת יחסים הזו של מתי כותבים, איך כותבים. ושם, אחרי שכבר יש רעיון לסיפור, יש עוד המון המון תהליכים שאתה עובר, שחלקם הם לגמרי רגשיים, אינטואיטיביים, נשענים על כל מיני עזרים, כמו למשל, אני אגיד לך, נגיד לי אומנות פלסטית פותחת מאוד את המחשבה. תערוכות, ספרי אומנות. סתם כדוגמה, יש ציור אוהבים של מגריט, שכל הזמן היה לי בראש הדבר הזה של זוג אוהבים שמתנשק כשפניו מכוסים. כשאתה יושב לכתוב פתאום סיפור על תסריט, על סיפור אהבה שהוא בלתי אפשרי, אז פתאום הדימוי הזה לבש איזו צורה גם של פלסטינים שנמצאים במחסומים ומכסים להם את הפנים. ונגיד בסרט יש רגע שבו הגיבורים מתנשקים תחת חולצה משותפת שפניהם מוסתרות, וזה גם קצת הפלנלית שעוצרים ועוצמים את העיניים לפלסטיני, וזה גם קצת חופה, וזה גם קצת מגריץ. זאת אומרת, יש איזה תהליך אינטואיטיבי שלפעמים נולד מיצירות אומנות אחרות. יש הרבה דיבור בקולנוע ובכלל בכל המדיומים האומנותיים, עם מדיומים אומנותיים נוספים ועם השראות. דבר שני זה מדיטציה, שעכשיו אני לא עושה. קשה קצת עם הילדים. זה בדיוק הפוך, כאילו, העולם של גידול ילדים הוא הקצה השני, הוא הפוך ממדיטציה, אבל מדיטציה, לכתוב חלומות, זה משהו שבתהליך היצירתי לי מאוד מאוד עוזר, להביא רעיונות מגוונים. נדבר על זה קצת, מה הכוונה בלכתוב חלומות, איך אתה נזכר בהם בכלל? אז בזמנים שאני כותב, אז קודם כל, באופן בלתי נשלט, הסיפור נכנס לי לתוך החלום הרבה פעמים. זאת אומרת, הרי אנחנו בסוף, מה שאנחנו חושבים עליו במהלך היום, הלא מודע שלנו אוסף כל מיני דברים ומגיעים בחלימה. אז הרבה פעמים בכלל החלום מביא את הדמויות, הוא מביא דברים מתוך הסיפור ממש, ולפעמים הוא פשוט לא קשור לזה, אבל אני באיזושהי צורה אינטואיטיבית מרגיש שאני צריך לחבר את זה. ומה שהייתי עושה הרבה זמן, עכשיו לי קשה לכתוב כשאני מסיים עריכה, אבל בתקופות שאני כותב יותר, עכשיו אני יותר עובד על מבנה של הסרט הבא. אבל בתקופות שאני ממש כותב, אז איך שאני קם בבוקר, יש לי פנקס ליד המיטה, ואני מיד כותב את מה שחלמתי. זאת אומרת, לפני שמשהו בכלל מתחיל, גם אם אין בזה כלום, אבל זה עוד משהו. ואז אתה אחר כך יותר מאוחר ביום מאבד את זה? אני מערער בזה, ואני מחפש אם היה שם איזשהו רמז, או אם היה שם איזשהו רעיון. שוב, זה כל המקומות שבהם המודע יכול להיפתח למקומות קצת יותר אינטואיטיביים, בלתי נשלטים, אז עייפות לפעמים יכולה מאוד לעזור בכתיבה, וחלומות, ומדיטציה, ואומנות, ושקט. אני הרבה פעמים יוצא לטבע, הייתי נוסע הרבה לצפון לכתוב, להתבודד. זאת אומרת, מנסה לייצר לעצמי את הסביבה שבה הרעיון הגולמי עכשיו צריך להפוך למשהו שלם, וזה תהליך מאוד ארוך, מאוד מאוד ארוך. אני יכולה להגיד ואפילו להמליץ למאזינים שנמצאים כאן, שמהחומרים שאני קוראת, אני קוראת המון על התחום הזה, וחוקרת את זה הרבה, גם מהנקודת מבט הקוגניטיבית, וחלומות, ושינה, ובאמת אחד הדברים שאומרים זה שבגלל שאנחנו שוכחים בדרך כלל את החלומות שלנו, וגם קורה לנו משהו בזיכרון, אנחנו מאבדים את הזיכרונות שלנו בלילה, אז מה שאתה עושה זה מאוד נכון, זה לכתוב את החלום ישר, כשמתעוררים, כדי שבאמת זה יעלה למודע שלך, לא תשכח אותו, כשאתה עדיין מטושטש, נכון. ועדיין זוכר, ואז אתה יכול להשתמש בזה אחר כך, אז אינטואיטיבית עשית... אז נכון, האמת שלא קראתי על זה הרבה, אבל דיברתי עם אנשים שעושים את זה, וגם דיברתי עם אנשים שאפילו, יש אנשים שביכולת שלהם כבר הם פיתחו יכולת להתעורר באמצע החלום כשהם רוצים.
שזה כבר מיומנות שאפשר כנראה לרכוש אותה, אבל בזה עוד לא התעסקתי. אני פתוח לכל מיני סוגים של השראה, כדי באמת לנסות לייצר לעצמי נקרא לזה, את היוצר הכי טוב שנמצא בתוכי. זאת אומרת, כל אחד יש את המנגנונים שלו, אני חושב שזה משהו מאוד אינדיבידואלי, אבל כל המנגנונים האלה שאנחנו מדברים עליהם, הם מאוד מאוד אישיים, עם כל מה שזה אומר. זאת אומרת, הם כלים מאוד לא מכניים, הם נורא בנויים על, אני בכוונה, את יודעת, אני כבר מתייחס גם לדברים נוספים שאולי נדבר עליהם, הם מאוד בנויים על מי שאתה, נגיד אצלי, המדבר או הצפון, אלה מקומות שטיילתי בהם הרבה, זה מחזיר אותי לחוויות, זה מחזיר אותי לאיזה אני ילדי. זאת אומרת, יש לזה משמעויות שהן לא תמיד מדידות. כן. אבל בסוף אתה עושה את הפעולות שיכולות לעזור לך להגיע לאיזה מימד יותר איכותי, יותר אינטואיטיבי, יותר נקי, אותנטי של יצירה. מעניין ממש. אני קראתי לא מזמן על אירון סורקין, התסריטאי שכתב את הרשת החברתית למי שלא מכיר, והוא אומר שהמצב הקבוע שלו בעצם זה מחסום כתיבה, זה הרגיל, והיוצא דופן זה כשהוא מצליח לכתוב. ואיך הוא עושה את זה, המתכון שלו, זה בעצם, הוא אמר שהוא לפעמים מתקלח 6 פעמים ביום, מעניין. רק כדי להוציא את המחסום הזה. מעניין, מקלחת, זה לא פעם ראשונה שאני שומע שמקלחת, גם כן יש בה משהו, איזה שינוי מימד שפותח קצת את החושים היצירתיים. דיוויד לינץ', הבמאי המעולל שלא מזמן נפטר, זה אובדן עצום למי שמעריך או מעריץ אותו אפילו, אני גם יצא לי לפגוש אותו, איש מדהים. הוא השתמש במדיטציה ככלי מאוד מאוד משמעותי ביצירה שלו. והוא דיבר על זה המון, הרצה על זה ודיבר על זה המון. זה נראה לי קשור למה שאמרת קודם, שבעצם אתה מתכנס, אתה צריך להיזכר בדברים שקשורים אליך, בזיכרונות שלך, ברעיונות שלך, בתת מודע שלך, ובאמת, נכון. כן, סליחה. לא, נכון. אני חושב שסיפור הוא דבר קיים, הוא יכול ללכת לכל מיני כיוונים, אבל יש לו איזה גרעין שצריך לגלות אותו. זאת אומרת, הרבה פעמים הסיפור יש לו איזה רצון להיות מסופר באופן כבר שגלום בתוך הסיפור, ואתה צריך לנסות לקלף את השכבות, להיות קשוב לו ולתת לו לצמוח לכיוון שהוא רוצה, בצורה שהיא באמת קצת כמו להיזכר, כמו שתיארת קודם, שאמרתי שזיכרונות ילדות, שהם קיימים שם, אבל הם קצת כהים וקצת לא נגישים, ואתה צריך לנסות להקשיב לעצמך טוב כדי להיזכר בהם באמת. וואי, זה נשמע לפעמים אפילו קצת קשה, תהליך כזה רגשי שאתה יכול לעבור עם עצמך ולהתמודד עם דברים מהעבר שלך. כן, אני בהחלט חושב שיש בזה. קודם כל, אני באמת נשען נקרא לזה על סימני דרך ביוגרפיים. אני לא כותב דברים ביוגרפיים, אבל אני בהחלט נשען על סימני דרך ביוגרפיים, ואת יודעת, יש בזה את כל הסקאלה, את כל הקשת של רגשות. לפעמים אתה פתאום נראה מטורף לחלוטין שאתה צוחק עם עצמך בחדר, ולפעמים אתה יכול אפילו לעבור חוויות קשות, או זיכרונות קשים, בהחלט. זה לגמרי קורה, וזה משהו שאתה מקדיש את החיים אליו. ככל שאתה מתבגר, לפחות אצלי התהליך היה כזה שאתה יותר יודע להתנתק מזה. זאת אומרת שהחיים שלך בנויים מעוד דברים, ההורות משפיעה על זה, אתה מפתח איזשהו אור קצת יותר עבה, ואז אתה יכול גם לבחור מתי אתה צולל, מתי אתה מרטיב את עצמך במקום הזה של עכשיו אני ביצירה, ומתי אתה יכול טיפה להתנתק מזה. קצת כמו שדיברנו על המציאות. כן, כאילו הרעש שמאיר אותך, הרעש. כן, לומדים להדחיק עם השנים, אני חושב. זה חלק מהמנגנון. אז עכשיו שנתת גם למאזינים את כל המתכונים שלך כתסריטאי ובמאי לעשות את היצירה שלך, אני אדבר קצת על הפיל שבחדר, ה-AI והכלים של ה-AI שנכנסו לחיים שלנו, ועושים בהם המון המון שימושים בעולם היצירתי, בין ויז'ואלס, בין דיבורים על זה שלא יודעת מה, אולי בעתיד סרטים יג'ונרטו, אפילו היו דיווחים של צופים בנטפליקס שהעידו שאחד מהסרטים הדוקומנטריים השתמשו בג'ן AI כדי לייצר חלק מהוויז'ואלס של בן אדם אמיתי, אבל נכון שתמיד עושים כזה חזרה כזה שחזור, מעין שחזור, אז לקחו דמות אמיתית מהסרט הדוקומנטרי, וכאילו הצופים עלו על זה שהיו שם כל מיני עיוותים. לא ניכנס לסרט, אבל רציתי לשאול אותך קודם כל מה אתה חושב על זה, ובכלל על השימוש בכלים האלה. תראה, אני קודם כל מתעסק בזה במחשבה, ולא רק במחשבה, די הרבה. אני עוד מנסה להבין
מה המקום של הדבר הזה אצלנו, גם כשאני מדבר עם סטודנטים, בעולם היצירתי, אני קצת מתייחס לזה, כאילו ה-AI הוא חבר עם יכולות מסוימות, הוא נגיד מהנדס, נגיד אני עכשיו ארכיטקט ואני רוצה לבנות בניין, ויש לי חבר מהנדס, והוא מבין באישורי בנייה, והוא מבין במידות קצת, ויש לו ידע מאוד מצומצם, בתחום שאני עליו יכול להתייעץ איתו, גם תוך כדי ביקורת מאוד מאוד גדולה, אבל שם אני יכול להתייעץ איתו. אני לא יכול להתייעץ איתו עדיין, בהרגשה שלי, על היבטים רגשיים. ה-AI אין לו ביוגרפיה. הדמות הזו שאתה מדבר איתה, או הדמות, או לפעמים זאת אישה, אין לה ביוגרפיה אותנטית, אין לה אינטואיציה. היא לא יכולה לחבר השראה של יצירת אומנות לדמויות בסרט. אין לה את היכולות, אין לה את סך החוויות הרגשי שאנחנו עוברים כיוצרים. היא לא חוותה במדבר רגע שיש לו ריח ויש לו קסם, ואותו היא מנסה לשחזר. לכן, בכל מה שקשור למבנה, שהרשת מוזנת בהמון ספרים, כמו של רוברט מקי, הספר סיפור וספרים אחרים, שבהחלט היה יכול להבין על מה מדובר כשמדובר על מבנה, על סטרוקטורה של סרט. בנושא הזה יש לו ידע, ואפשר להתייעץ עליו על זה. אפשר להתייעץ איתו בנושא הזה של איך ליצור מבנה קולנועי, להתייעץ האם המבנה שיצרתי יש לך משהו להגיד עליו או להוסיף לו, אבל בכל מה שקשור להיבטים האינטואיטיביים, לדעת צערי ולדעתי, מי שעושה בזה עדיין כרגע שימוש במצב הקיים של ה-AI, בדרך כלל, מעבר לזה שהמסרים של ה-AI עוברים תמיד עם קומפלימנטים מוגזמים ובצורה בלתי נסבלת. עכשיו במיוחד, עם העדכון האחרון. הוא נודניק ברמות שכאילו קיצ'יונר, אבל מעבר לזה גם זה בדרך כלל מעלה קלישאות, וזה בדרך כלל מעלה דברים שהם מתחת לסף שיכול להיחשב יצירה בעיניי, ולכן זה מאוד מאוד מוגבל עדיין, והשימוש בזה צריך להיות מאוד זהיר. אני בהחלט סקרן לדעת מה העתיד צופן בעניין הזה, אבל לדעתי זה לא יוכל לדלג, זה בעצם יגדיל את הפער שדיברתי עליו בהתחלה, של סרטי המיינסטרים או סדרות המיינסטרים שהן נצרכות כבידור, היה יוכל לתרום המון המון המון, ודווקא הסרטים, ולכן אמרתי בהתחלה שאני גם קצת, שאני לא לגמרי פסימי. זה ייצר את הקולנוע האמנותי, יקבל נישה עוד יותר אולי מצומצמת בסקייל, אבל אתה תהיה חייב להיות סופר מיוחד, סופר ייחודי. אנשים לדעתי יותר ויותר יתכנסו לתוך הביוגרפיות הרגשיות שלהם, לתוך ההיכרויות האמיתיות, האותנטיות שלהם עם העולם, ודווקא זה יכול להשפיע על סרטים שיצאו סרטים אותנטיים יותר, אינטימיים יותר, קטנים במרכאות יותר, ואנחנו כבר קצת רואים את התהליך הזה, ולדעתי הוא עוד ילך ויגבר, ולכן אני לא חושש מהכניסה של ה-AI, אני חושב שזה חלק מהתהליך שהאנושות עוברת, כן. והוא ישפיע גם לטובה. זאת אומרת, אתה צריך לשרוד, אתה צריך להיות באמת מיוחד, ובאמת אותנטי, כדי לייצר יצירה, לא משנה איזו יצירה, באיזה עולם, אומנות פלסטית, ספרות, קולנוע, היא תצטרך להיות מקורית, אורגינלית, ולכן זה יעשה איזשהו סוג של סינון, שהוא יכול להיות גם לטובה. כן, האמת היא, אמרת אוריגינלית, ומעניין שהמילה אוריג'ינל, המילה מקורי, גם בעברית, גם בשפות אחרות, בעצם מקור ומקוריות, כאילו ייחודיות, בעצם תפסו את אותה משמעות בסופו של דבר, למרות שמקור המילה הוא בסוף על המקור יותר. נכון, זה מעניין, כי זה בעצם דברים שהם כמעט הפוכים, ויחד עם זאת הם לא הפוכים, כי כמו שאמרנו, יש המון אומנות תמיד, קולנוע תמיד, כל סרט שאתה עושה מושתת על סרטים אחרים שנעשו בחוויה שלך כיוצר, זאת אומרת, זה לא אומאז' או זה לא פלגיאט, אבל ראית דברים והם נכנסים לתוך סך החוויה שלך הקולנועית, אותו דבר עם כל יצירת אומנות, אתה תמיד מתכתב, ומה שהופך את זה למיוחד זה אתה, זה האינטואיציה שלך, זה הביוגרפיה שלך, זה סך החוויות שלך. את הדבר הזה, ה-AI, לא, לדעתי, לא יוכל, לפחות לא בזמן הקרוב, להחליף. אני אשאל עכשיו שאלה מנקודת מבט אחרת. זאת אומרת, נניח שהייתי אומרת לך בעולם אוטופי, או לא אוטופי, לא משנה, ב5 שנים הקרובות יפתרו את כל הבעיות האלה שציינת, גם את ההטיות של ה-AI וגם את היכולת שלו לחדש. מין ניסוי מחשבה כזה אני עורכת פה, אז נניח שכן זה היה נפתר, וה-AI היה יודע להציע לך את התסריט ואת הרעיונות הכי ייחודיים בעולם, ואומר לך רק תתקן פה ושם. אתה כיוצר,
היית משתמש בזה? היית רוצה להשתמש בזה? אני אחזיר אותך לתחילת השיחה, ששאלת אותי מתי התחלתי ליצור, ובעצם בתוך התשובה שלי כבר הייתה התשובה גם לזה. אצלי בסוף יצירה היא גם עניין תרפויטי. זאת אומרת, יש משהו ביצירה שהוא מרפא את הנפש, והוא מרפא את הנפש בגלל הנביאה שלו מתוך הנפש. עליי היצירה השפיעה עם השנים מאוד מאוד לטובה, עזרה לי להתמודד, כמו שגם חשפת אולי קצת קודם, עם כל מיני מורכבויות ושאלות. אני לא הייתי מוותר על החוויה התרפויטית שביצירה, ועל המסע הפנימי הזה שביצירה, כי בסוף הכותרת או התוצאה היא לא נשלטת. זאת אומרת, יש משהו ביצירה שתמיד אותי, הרבה פעמים מדברים על פסטיבלים, על פרסים, על יוקרה, על זה. זו לא המטרה. זה משהו שלפעמים קורה, אבל המטרה של היצירה היא קודם כל ההתמודדות של אדם מול עצמו, מול חוויות שלו, איזו יכולת שלו, לעבור את מסע החיים עם עוד משהו, שנותן לו משמעות, שממלא אותו. ופעם שפילברג אמר שבעצם יש לו מזל, הוא עושה את הסרטים שהוא אוהב, והמזל שלו שגם הרבה אנשים אחרים אוהבים אותם. אז יצא לו טוב. אבל בסוף אתה עושה את מה שאתה רוצה לעשות, את מה שאתה יכול לעשות, את מה שאתה נכון לעשות, את מה שממלא אותך ומלווה אותך ועובר איתך את מסע החיים בצורה יותר מלאה. ולכן את הדבר הזה לא הייתי מוותר עליו תמורת איזו הבטחה שיצא משהו טוב. זו לא העניין פה התהליך. וואי, זה ממש מעניין. הנה, תוך כדי שאנחנו מדברים, המוח שלי עושה בכלל חיבורים למשהו אחר לגמרי, שלפני שנים הייתי בהרצאה של פרופסור אילם גרוס, שדיבר על pure science, כל מה שנקרא pure science מול technology, שזה בדיוק זה. הוא אמר, אם לא היה pure science שאין לו שום מטרה, המטרה שלו הוא לא לקדם את הטכנולוגיה, לא להתקדם לשום מקום, אלא לחקור לשם החקר עצמו, אז הוא טוען, לא היינו מתפתחים טכנולוגית, לא היו באמת נהיות מהפכות מדעיות. הוא נתן, זה היה לפני הרבה שנים, הוא נתן דוגמאות מהאינטרנט כל העולמות שאנחנו מכירים היום והיום יום שלנו מושתתים עליהם, התחילו ממדע טהור. וזה קצת מה שאתה אומר על האומנות, כי גם האומנות אי אפשר ליצור משהו חדש, אי אפשר ליצור משהו אותנטי, מעניין, שיעניין אנשים אחרים, בלי שאנחנו נעודד את היוצר, את האומן, לעשות את זה ממקום אמיתי של רצון. אני מסכים, שוב, אני חושב שתמיד, גם אם סרטים נראים מאוד רחוקים מאיזו חוויה ביוגרפית, או מאיזו חוויה אנושית בסיסית, הרבה פעמים מתחת לזה, הדבר נמצא. זאת אומרת, גם לפעמים אפילו תראי, סרטים של קובריק, שהם סרטים לפעמים אפילו אפיים בגודל שלהם, משהו באובססיה שלו, משהו במסע שלו בעולם, משהו באיזה קונפליקט שהוא צריך ליישב עם עצמו, נמצא שם, לא תמיד בפרונט, אבל מתקיים שם. ואני חושב שבסוף כל יצירה מתחילה באיזה פער, או באיזה שאלה שיש לה יוצר מול העולם, ועל החוויה הזאת, מי שחווה את זה, אי אפשר לוותר על זה. וזה שוב, זה לא בתוצאה, זה לא במחיית כפיים, זה לא בפרס. זה לפעמים בברייקת'רו הקטנים האלה, כן. באיזה רגע שמשהו מתחבר לך, ואתה מבין שעלית קומה מול עצמך. אתה מול עצמך עלית איזושהי קומה. גדלת, הבנת משהו על העולם, עוד משהו נרפא בתוך החוויה הזאת שנקראת חיים, שכולנו חווים אותה בתוך ידיעה שאנחנו מתים בסוף. ואת הדבר הזה, את הפער הזה, יצירה מיישבת. היא א', נותנת לך להרגיש שאתה נשאר כאן, וב', היא נותנת לך משמעות לתוך החיים פה. ושוב, לא הייתי מחליף את זה באיזשהו פתרון אינסטנט. כן, האמת היא שאם ציינת כבר מוות, אז אנחנו בפודקאסט, בכל פעם שאני אשב פה עם אנשים, גם זה יהיה יוצרים, אנשים מהאקדמיה, תהיה לנו פינה שעוסקת ביצירתיות ואיך היא הצילה אותך. אז איך הצילה אותך היצירה? אוי, זו שאלה טובה. אצלי, אני צריך רק לבחור מה מהם. אני חושב שהתקופה של הצבא, לי היה מאוד קשה בצבא. זאת אומרת, הייתי לוחם, וגם עשיתי את זה די טוב, כי יש בי את המקום הזה שרוצה להצליח ולהצטיין, אבל די סבלתי.
והיה לי מאוד מאוד קשה בצבא, רגשית, ואני באמת חושב שלא הייתי מסוגל לעבור את התקופה הזו בלי לכתוב. ואני ממש זוכר את עצמי, כותב שירים על מגדלי שמירה, כשלא היה לי על מה לכתוב. כותב על היד, מנסה לזכור בראש. הדבר הזה שהרגשתי שיש עוד חיים, עולם שלם של יצירה, הייתי קורא הרבה בצבא. והייתי כותב הרבה, וזה נתן לי כל הזמן, זה היה ממש קרש הצלה, במובן הזה שכל הזמן זה הזכיר לי שיש עוד חיים שלמים, שהם לא עכשיו בשטחים, בתחושה הזו שאתה עושה משהו שאתה לא שלם איתו, והם לא באיזה מבצע, והם לא בשמירה, והם באיזה עולם מעל שהוא קומה שלמה שיש לאנושות להציע, שאתה יכול לצלול לתוך עולם שכבר היו בו רבים וטובים, משוררים שאהבת, ובמאים שאהבת, וסופרים שאהבת, ואתה תמיד יכול לגמוע מזה, והמציאות של הכאן ועכשיו היא לא המציאות היחידה. ואני חושב שבלי זה, הייתי ממש בסכנה לשקוע בדיכאון מאוד מאוד גדול בצבא. וזה איכשהו עזר לי לעבור את זה. למזלי גם, זה קורה לי שסביבי היו עוד כמה חבר'ה, שמאוד מאוד היו יצירתיים, ומאוד היצירה הייתה להם חשובה, חלק מוזיקאי, עוד אחד שהפך להיות אומן ענק, שלצערי היצירה לא הצילה אותו בסוף, והוא שם קץ לחייו, אבל גם הוא בתקופת הצבא, הוא היה ממש מפסל מדברים קטנים, מחבר מקלות. זאת אומרת, כל הזמן הזכרנו לעצמנו שיש עוד קומה ויש עוד חיים, ושהחוויה הזו היא זמנית והיא מצומצמת והיא לא הכל. וואו, ממש עוצמתי האמת. אני בנימה זו, לקראת סיום, אני אשמח אם יש לך משהו שהיית רוצה לשתף את המאזינים, איזשהו טיפ. דיברת הרבה על מבנה של יצירה, גם על המבנה של יצירה, גם על זה שאתה מרצה לסטורי טלינג. יש לך משהו שאתה חושב שצריך להתקיים, מבנה כזה שצריך להתקיים בכל יצירה, או בכל בעצם סיפור שאנחנו מספרים, בין אם זה בשיווק או בדברים אחרים? התשובה ללמה זה הציל אותך, היא בעצם השאלה המעניינת באמת. זאת אומרת, השאלה בסוף המעניינת של המעשה האומנותי בעיניי, היא למה אני? זאת אומרת, איפה אני מביא את עצמי לידי ביטוי? ואני חושב שדווקא, אם אנחנו ככה מסכמים את השיחה שלנו, שעולם שהופך להיות הרבה יותר סכמטי, והרבה יותר טכנולוגי, והרבה יותר עם מודלים שמייצרים סיפורים, שהם כמו, הם החלפה של, הם דומים הם חיקוי של, בתוך העולם הזה שהולך ונהיה יותר ויותר דיגיטלי ומכני, ומג'ונרט ומשוכפל, אז הדבר הזה של איפה אני האותנטי, הביוגרפי, האישי, שייחודי רק לי, איפה הוא בא לידי ביטוי, הוא בעצם התשובה של האומנות לדעתי לתקופה הזו, וגם לנפש. ולכן אני, גם כשאני מייעץ היום לחברות עסקיות, גם כשאני מול סטודנטים, גם כשאני צריך לגייס כסף לסרטים שלי, אני כל הזמן מנסה למקד את האנשים לתוך הדבר הזה. כמה שיותר אותנטיות, את הדבר הזה, האישי, הפרטי, הסינגולרי, הייחודי, אף אחד לא יכול לחכות. ולכן הוא המקום, והוא מה שעכשיו אפשר להבליט, והוא מה שעכשיו העולם גם ירצה לשמוע. כי התנועת נגד למודלים המלאכותיים תהיה ההפך ממלאכותיות, שזה אותנטיות. ולכן בכל פגישת, אפילו פגישת מחירה שאנשים שאני מלווה עושים, או אפילו בתוך כל מדיום של יצירה, אני הייתי מכוון לאנשים וגם את עצמי יותר ויותר למקום הזה. הסרט הבא שאני כותב הוא הסרט הכי אישי שכתבתי, ואני לא חושב שהתנועה הזאת היא מקרית. יש משהו שזאת בעצם התנגדות פסיבית או אקטיבית, תקראי לזה איך שתרצי, של הפרטים לקונגלומורט המטורף הזה של האינטליגנציה המלאכותית. תודה רבה, אמרי. תודה לכם, מאזינים. תודה רבה. תודה, שירלי. היה כיף איתך. תודה. ובהצלחה עם הפודקאסט. גם איתך.